אני 20 שנה בתפקיד, לא נתקלתי באירוע כזה שילדה נופלת מבניין רב קומות. קשה מאוד, קשה. טרגדיה הבוקר בבאר יעקב. סמוך לשעה 8 בבוקר, ילדה בת 6 נפלה אל מותה ממרפסת ביתה, בקומה 16 בעיר. צוותי מגן דוד אדום שהגיעו לזירה, נאלצו לקבוע את מותה. לקראת השעה 8:20 התקבלה במוקד 101 קריאה על ילדה שנפלה מגובה. צוותים שהוזנקו לפה במיידי הגיעו, ולצערי הרב פגשו בילדה ללא רוח חיים, ולא נותר להם אלא לקבוע את מותה. לפי חקירה הראשונית, הילדה הייתה לבדה בביתה וישנה. אביה היה בעבודה, ואימא נסעה להסיע את אחיה למוסדות החינוך בעיר. כשהילדה התעוררה, היא ככל הנראה חיפשה את בני משפחתה. יצאה למרפסת, משם מעדה ומתה. מדובר במקרה טרגי ומצער. במהלכו ילדה כבת 6 נפלה ממרפסת של קומה 16 ומצאה את מותה. האירוע בראשיתו והנסיבות נבדקות. ליבנו עם המשפחה בשלב זה, גורמי המקצוע מלווים אותם. בעקבות האירוע הקשה, מחזיק תיק החינוך בעיר מוטי פרנקו פתח קו חם להורים. בעירייה מלווים את המשפחה משעות הבוקר, בשעתם הקשה. זוועה, האמא הייתה בשוק. הבנו מהר מאוד את האירוע, הזקנו את האב מעבודה, את המשפחה שלהם, את כולם. עטפנו אותם, ליווינו אותם, הוצאנו את הילדים האחרים ממוסדות החינוך, עוטפים אותם, הם בביתם. כל באר יעקב מחבקת, עוטפת. טרגדיה גדולה. היום יובא למנוחות בבית העלמין בבאר יעקב. האירוע הטרגי הזה ממחיש כמה חשוב שהורים יהיו בקרבת ילדיהם, בכל עת, בכל מקום.